שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני שמח מאוד שאני איתכם ואתם איתנו, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו, לחץ על כפתור, תהיו מנויים, תודתנו נתונה לכם. איתנו נחמיה שטרסלר, פרשן הכלכלי הבכיר של עיתון הארץ וערוץ 12, שלום לך נחמיה. שלום וברכה. אני מודה לך שאתה שוב כאן איתנו באולפן, וזה נהדר. דבריך תמיד מאירי עיניים וגורמים לאנשים לחשוב, גם אם הם לא מסכימים. אוקיי. תודה על המחמאה. אז אחרי המחמאות, כן. פרסומת אחת, הן תסכים אוקיי. להתפרנס, זה דבר חשוב, נכון? בטח. בבקשה. רוצים לעבוד מהבית ולשפר הכנסה? רוצים ללמוד להשתמש בבינה מלאכותית ולעשות פרסום עסקי בדיגיטל? כל זאת בהשקעה יומית קצרה? לחצו על הקישור למטה ותעברו להדרכה. זהו זה, חזרנו, ושלום לך נחמיה שטרסלר, הפרשן הבכיר הכלכלי של עיתון הארץ וערוץ 12. אגב, מה אתה מעדיף מבין שניהם? תראה, בארץ אני 1,000 שנה. זה ה-bread and butter, זה הבסיס. הטלוויזיה, אבל יש לה עוצמה, יש לה עוצמה. הופעה אחת בטלוויזיה, 5 דקות, זה כמו שנה של כתיבה. וואלה. לא, אתה יודע, חצי שנה של כתיבה. אוקיי. ופה זה כ-20 רגע, אז זה מוכפל ביותר. יש לנו זמן לשיחה בינינו. טוב, okay. יש לנו נושא עגום, קשה, ואני אגלה משהו שאמרת לי טרם השידור. אמרתי, בוא נדבר על הסטיחיה שנקראת יוקר החיים. סטיחיה, מילה okay. מונח יווני, יותר את okay. גלי הים שאי אפשר לעצור אותם. כלומר, אי אפשר לעצור, אמרת לי מושג לא טוב. לא, אני אמרתי שזה לא משקף בעצם את האמת. כי? כי זה לא סטיחיה. טוב, תסביר מה זה. זה לא גלי ים. ספר לנו מה זה כן. אלא מה? זה מעשה ידי אדם. טעויות ידי אדם. אתה יודע מה? נתחיל ב-2009. ב-2009, ישראל, אותה ישראל שהכרנו, הייתה, רמת המחירים שם הייתה דומה או זהה לממוצע של המדינות המפותחות, מה שנקרא ה-OECD. שוויץ, גרמניה... כל אירופה מערבית ויפן וקנדה ועוד מדינות. אז היינו בממוצע. אני גם זוכר את הימים שנסענו לחול, נסענו אז לחול, וראינו איך יקר יותר שם לפעמים. ואמרנו, רגע, אצלנו העגבנייה זולה יותר. הימים האלה חלפו ללא שוב. בין 2009 ל-2023, אנחנו במהלך תמידי של... זינוק למעלה. התנתקות מאירופה, כלומר, הם יותר תחרותיים, יותר זולים, יותר יעילים, ואנחנו, המחירים אצלנו הולכים ועולים, הולכים ועולים, ככה שהפכנו להיות הכי יקרים בעולם, בעולם המערבי, וזה חדשה רעה מאוד. עכשיו אני אוסיף לך, דרך אגב, מי היה ראש ממשלה בין 2009 ועד 2023? הזיכרון ההיסטורי שלי לא עובד טוב. אז... ביבי נתניהו, ביבי נתניהו, שאומרים עליו שהוא מבין בכלכלה. אתה יודע שהוא מבין, אתה זוכר מה הוא עשה כשר אוצר, הוא היה נפלא כשר אוצר. אתה יודע שאני היחיד שתמכתי בו אז, ב-2003? למה, אני שוכנעתי ממך וגם אני תמכתי בו. אוקיי, היחיד אני מקבל בכתיבה הכלכלית היומיומית. ואולי לא היחיד, אבל כמעט היחיד. מהיחידים, זה נכון. כמעט היחיד. וגם היום אתה סובר שאז הוא היה שר אוצר נפלא. נכון. טוב. לקח זמן להבין את זה, אבל הוא אדם אחר לגמרי ב-2009 עד 2023, לא עשה את כל הרפורמות, השינויים והמהפכות שהוא עשה ב-2003. ואם העולם עושה את זה, אנחנו מתרחקים, מתרחקים ועולים ביוקר המחיה, שזאת בעיה מאוד גדולה. עכשיו אני אוסיף על הבעיה הזאת דבר שיסביר את זה. הנתונים האלה על המחירים לא עומדים בפני עצמם, צריך לבדוק עוד נתון אחד. התוצר לנפש. כי אם למשל המחירים מאוד גבוהים, אבל אתה מרוויח המון כסף, אתה מרוויח המון כסף, אז מה אכפת לך? אבל למשל ניקח, כבר ניתן דוגמה, שוויץ מול ישראל. המחירים, אנחנו מקום ראשון בטבלה הזאת. ביוקר. ביוקר, ושוויץ מילימטר אחרינו, כלומר המחירים דומים. והתוצר לנפש. אבל הם כפול מאיתנו. הם כפול מאיתנו בתוצר לנפש. כלומר, הם כמעט 100 דולר, אנחנו 50. הם 90 אלף, כמעט כפול. הם 90 אלף ואנחנו 50 אלף. אז אם אתה מרוויח כפול עם אותה רמת מחירים, התוצאה היא שרמת החיים שלך כפולה. כלומר, השוויצרי, רמת החיים שלו כפולה מהישראלי.
וגם אותו הדבר עם האמריקאי והצרפתי והגרמני, טוב. כלומר, בגלל שהם מייצרים הרבה ועובדים טוב, והמשק שלהם יעיל, אז אפילו שהמחירים שם עולים, עדיין רמת החיים שלהם גבוהה יותר משלנו. שמע, אני רוצה להכניס כאן עוד רכיב שמתרחש באלו הימים שאותו לא שקללת ואבקשך לעזור לי לשקלל, וזה צלילת השקל. שאותי כן. מפחידה מאוד. כן. כי אני כן. זוכר את הימים של האינפלציה האיומה, אני אז... נורא. שנות ה-80. לפני... שהגענו... אתה יודע לאיזה שיא הגענו? כמו ארגנטינה. אני זוכר את זה. שנת 84. נחש את האינפלציה. הייתה 400%, לא? לא, אתה לא רע, אתה לא רע. הייתה 444.9. אני זוכר את זה. זה שיא האינפלציה שהייתה. איזה 10% לחודש בריבית דריבית זה מגיע. אנשים לא מבינים את זה היום, הצעירים. אבל מה שהיום מדברים, 3% בשנה, עשינו אז ביומיים. שמע, אני עמדתי אז בראש גוף שארגן כנסים, בסדר? אנשים היו באים למשרד, שמים כסף מזומן, באים עם הרים, ודורשים קבלה, ואנחנו רצנו מהר מהר מהר, עד 12:30 לבנק, לבנק להפחיד את זה. והיינו הולכים 3 אנשים, כי היה מפחיד, הלכת עם שקים עם כסף, ואז יושבים שם סופרים, היה נורא. אחרי הצהריים כבר השתנה. כמו גרמניה, כמו גרמניה, ואנחנו יודעים מה קרה בעקבות זה. טוב, אז אבל... יוקר המחיה לא בדרך לשם, נכון? אנחנו מצב לא, כלכלי לא, הרבה לא. יותר איתן. לא, אני לא רוצה להפריח עכשיו כל לא, מיני... לא, ממש לא, ממש לא. אבל בכל זאת צריך לא. לפתוח איזה נורה לא אדומה, ורדרדה. לא, אבל כי אמרנו, אנחנו ב3% של אינפלציה צפויה קדימה, אנחנו לא בשנות ה-80, חס וחלילה. אבל יש להבדיל בין האינפלציה, שזה העלייה שנתית, לבין יוקר המחיה, שזה הרמה, איפה שאנחנו נמצאים, שם אנחנו במצב גרוע. מדוע? מדוע אנחנו כזה במצב גרוע? למה שתיארת? כי בשנים האלה, שאני מדבר עליהם מ-2009 ועד היום, כולל בחצי השנה האחרונה, לא בוצעו הרפורמות שצריכים לבצע. טוב, אנחנו צריכים לבדוק מהן הרפורמות, אבל לפני כן לא ענית לטעמי על סוגיית השקל הצולל. נכון, שכחתי. שאותי מפחיד. נכון, השקל שהגיע כבר ל-380, והוא מי יודע לאן הוא יגיע הלאה, אז אם הוא 380, המשמעות היא שמתחילת השנה הוא עלה ב-11%. בנק ישראל מחשב ואומר, שכל 10% של עלייה זה עוד 1.5% לאינפלציה. לאינפלציה. כלומר, 3% שאמרתי, רק בגלל הדולר, בגלל עליית מחיר היבוא, אתה כבר 1.5% מתוך 3% זה בגלל הדולר. עכשיו, מה אומר דולר גבוה או שקל חלש? זה אומר כלכלה חלשה. שהשקל שלנו היה חזק, 3.40, 3.30, יציב, לא יציב, מזמן. יציב כמו סלע. אמרנו איזה כלכלה חזקה, אבל ברגע שאנשים מוציאים מכאן דולרים ומשקיעים מפחדים להשקיע כאן, בעיקר בהייטק ובעוד דברים, יש פחות דולרים, מחיר הדולר עולה, יש ביקוש לדולרים, להוציא אותם מכאן, שזה דבר רע לכלכלה, וככה נוצר הפיחות. הפיחות הוא בעצם האיתות הכי מדויק לצרות בכלכלה, כי שקל חלש שווה כלכלה חלשה. מה גם שיש חששות מההפיכה המשטרית. יש חששות של משקיעים בחוץ לארץ, לבוא לכאן. ואם זה יתממש, הם לא יבואו. וגם זה גורם להם לא להשקיע ופיחות של השקל. אתה דיברת על רפורמות. פרט ונמק. תראה, רפורמות זה המילה הכי אהובה על עיתונאים כלכליים, על כלכלנים. כי זה הדבר, זה מה שנותן את הצמיחה. זה מה שיוצר צמיחה. עכשיו, לא הורידו מכסים. אתה יודע שיש 200% מכס על כל המוצרי המזון שאתה מכיר, על חלב ועוף וביצים ושמן זית ודבש. מכס או מיסים? לא הבנתי. מכס. אבל מונים. חלב מיוצר בארץ בינתיים, כרגע. אוקיי. אבל למה הוא הכי יקר בעולם? למה הוא יותר יקר משוויץ? שוויץ, העשירה הגדולה הזאת, למה הוא יותר יקר משוויץ? החלב. ומוצרי החלב. והמילקי המפורסם, שפי 3 מגרמניה. יש רגולציה, מה זאת אומרת? לא, כי יש... שקובעת מחירים. לא. יש קרטל ענק בתחום החלב. אתה יודע מה, אתה ואני בסיום הרעיון, אולי נצא ונקים מחלבה. מה יש בו? רגע,
מותר לא, לנו. לא, אסור, אני יודע שאסור, לא נוכל. אבל אסור, כי אין לך מכסות, כי יש מועצת החלב, שהיא לא תיתן לך מכסה, כי תיתן את המכסה למקורבים שלה, באיזה מושב או קיבוץ. נחמיה שטרסלר, אני רוצה לגלות לך סוד, איך אומרים מועצת חלב ברוסית? לא אני לא יודע את החלב, אבל מועצה זה סובייט. סובייט, נכון. סובייט. אז המועצות זה מורשת הסובייטיזם הישראלי. ברור, אלו, מאיפה באנו? מאיפה באה כל המהפכה הסוציאליסטית אם לא מרוסיה שיובאה לישראל? אז יש מועצת חלב. היא קובעת את המחיר של החלב הגולמי לפי איזה רפת בגבול הצפון. לפי מועצה כלשהי שבוחנת אינטרסים. היא אומרת כמה עולה וכמה צריך וכמה עובדים צריך. והתוצאה היא שהמחיר גבוה יותר הגולמי מאשר בעולם, מאשר בשוויץ. וזה, על הבסיס הזה יש לנו עוד את תנובה, ואז בסוף אנחנו משלמים הרבה יותר מאשר בעולם על מוצרי חלב. אבל זה נכון גם לבשר ולדבש ולשמן זית ולדגים ולעופות ולביצים. אני אשאל לך. כלומר, הכל יקר יותר. ואם תוריד את המכסים, אלעזר, אם תוריד את המכסים ותחשוף את החקלאות לתחרות, המחירים ירדו. זה הפתרון היחיד. אין פתרון אחר. טוב. אנחנו מתקרבים לסיומה של הנושא הזה בשיחה, ואני רוצה להשאיר לנו עוד דקה, שתיים לעניין, שאתה יודע מה הוא תכף נעלה אותו. אני שואל את עצמי, אוקיי, תייבא ארצה. כמות החסמים מעבר למחסים היא איומה ונורא. נכון. בוא נתחיל, מכון התקנים הישראלי. נכון. כמה מדברים על זה? צריכים לסגור אותו. אבל אתה יודע כמה אנשי מדינה מדברים על כך לקראת בחירות, כן, או כל מיני, נכון. שוב ושוב ושוב ושוב, מי ייתן להם לפטר 2,000 אנשים, חברי מרכזי אבל מפלגות? אבל אם אתה לא עושה את זה. אבל זה לא אבל קורה. אם אתה לא עושה את זה, אם אתה לא עושה את המהפכה הזאת, אז אתה באמת, כמו שאמרת, החסם היבוא הזה, מונע היבוא. אתה יודע שעוד אריאל שרון רצה להגן על מפעל עפרונות ירושלים. עפרונות ירושלים. שכל עפרון, היית צריך לשבור תוכנית חיסכון, כדי לקנות עיפרון. היום יש 100 בשקל. ואז מה הוא עשה? הוא אמר שהסינים צריכים לכתוב עליו בעברית. אבל מה אפשר לעשות והסינים לא יודעים עברית? הם מייצרים עפרונות באלפית הדולר. תסכים איתי שאני אבל הם לא יודעים, אבל הם לא יודעים עברית. תסכים איתי שאורמה בחוכמה לא חסו לאיש כל המיוחד הזה. תשמע, אבל עשו דברים כאלה, הרבה עשו, איך בולמים. כלומר, צריכים לבוא ולאמר את הדבר הפשוט. התקן האירופאי, האירופאים החלשים והמפגרים והטיפשים האלה, נאמץ את התקן שלהם וגמרנו. טוב. ולא צריך את כל התקן הישראלי שמה, ביתרת, שבולם. ביתרת הזמן הלא רב שנשאר לנו, אני רוצה לדבר איתך על נושא אחר. כן, מה? בסדר? אני רוצה לדבר איתך על נחמיה שטרסלר. נו. אומרים לי עליך, אמרתי, נחמיה שטרסלר, איפה, ואני שמח נורא, הסכים לבוא לך. באמת אני שמח. אמרו לי, תגיד לי, אתה יודע שהוא שונא חרדים? הוא אנטי חרדי. אמרתי, לא, אני לא יודע. באותם פעמים שדיברנו, לא זוכר שדיברת איתי דברי אנטי חרדיות. כן, אז אני אגיד לך. אני אגיד לך משהו. תגיד. אני מכיר את הדיבור הזה מכל הקבוצות במשק. למשל, כשהייתי כותב על נגד התעשיינים בזמנו שהתנגדו לכל מיני צעדים, אז אמרו לי, אתה לרפורמות, שונא... לרפורמות. לרפורמות. אז אמרו... הם אמרו, אתה שונא תעשיינים, שזה אבסורד. אחר כך אמרו, אתה שונא חקלאים, כי דרשת שמחיר המים יהיה מחיר אמיתי, ולא מחיר מסובסד, שגורם שנגדל כותנה, כאילו אנחנו ליד הנילוס, שזה היה בזבוז עצום. כאשר אני מבקר את החרדים, א', אני אוהב את החרדים, כמו שאני אוהב את כל יהודי אחר בארץ ישראל, וגם מחוץ לארץ ישראל. נתחיל עם העובדה הפשוטה הזאת. עכשיו, מי ששונא באמת או שלא אוהב חרדים, זה המנהיגים שלהם, זה מגולדקנופ ועד גפני, שלא, וגם אריה דרי, שלא מאפשרים להם להיות יהודי אמיתי, לעבוד, לשרת בצבא, וגם ללמוד תורה. כלומר, מי מפריע להם להיות יהודי כמו באנטוורפן? גם ללמוד תורה, גם לעבוד, גם לשרת. אני באדם, אני רוצה שהם יהיו יהודים חזקים וטובים, והמנהיגים שלהם שלא אוהבים אותם, גורמים להם נזקים. האם השם הרב הפרופסור אליהו זיני אומר לך משהו? הוא פרופסור למתמטיקה מהטכניון, גם היה רב הטכניון, שנים
כל קריירה, את כל הקריירה הוא עשה בטכניון כמרצה באוניברסיטה, הוא גם ראש ישיבה, הוא גם מנהיג קהילה גדולה בחיפה, באינטלקטואל מזהיר. זה אפשר. והוא אמר רק לפני שבועיים שלושה לערוץ כאן, את אותם דברים שאתה אומר, יהודי אמיתי צריך לעבוד, אלא אם כן הוא איזה אילוי. אבל למדנו את זה, דרך אגב, כתוב שישה ימים תעבוד, ובשבת התנ"ך לא כתוב שישה ימים אל תעבוד. טוב, בוא לא ניכנס לפרשנות. רגע, שלא נדבר על הרמב״ם כמובן, שזה הדוגמה הכי יפה. אז אתה יודע, מי שלא מלמד את בניו מלאכה, מלמד אותם להסתמות, מלמד אותם בעצם להיות אדם לא יהודי. בסדר? ואנחנו... אז אני לא שונא יהודים. זה מה שרציתי לסכם. לא שונא חרדים, אוהב חרדים. אוהב חרדים. נחמיה שטרסלר, אוהב חרדים, זו כותרת נאה ומכובדה של התוכנית היום. נחמיה, תודה רבה לך. תודה לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו. אני מקווה שהדברים האלה מאירים גם את מחשבותיו של נחמיה שטרסלר על החרדים, וגם על הכלכלה. שיעור קל, בכלכלה צריך לומר, זהו זה. תודה רבה לך, נחמיה, תודה רבה לכם. תודה לך. רבותיי, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.